שלום לכם, מה נשמע, מה נשמע, מה נשמע? היום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא מנחוסה, שזה בעצם מילת קוד למקום שבעלת עסק בתחום היופי, שקוסמטיקאית צריכה לשמר את עצמה ולהימנע מהמקום המנחוסי או המקום הנמוך, וכמה השפעה יש לו על הכסף שיש לה בקופה. אני אסביר. תראו, אולי אנחנו לא הקדשנו מספיק זמן, או לא הבנו לעומק את הניואנסים המדויקים של כמה השפעה יש למצב רוח, לאנרגיה, למחץ, לקטון, לסגנון, לעוצמות, לחיות של הקוסמטיקאית, של בעלת העסק, על הקופה שלה. תראו, אנחנו פחות משקיעות את הזמן על זה, אבל בואו נחשוב רגע על הלקוחה שפונה אלינו, בין אם פונה אלינו ברשתות החברתיות, או בין אם היא פונה אלינו בטלפון, או בין אם היא ראתה אותנו. היא בעצם מחפשת מנהיגות. היא בעצם מחפשת תותחית, היא בעצם מחפשת מישהי חזקה, מלאת חיים, שבטוחה בעצמה, שבטוחה בדרך שלה, שבטוחה במקום שהיא נמצאת בו, שלא מאססת, שלא מפקפקת, שאין לה דברים שכשהיא, בוא נגיד הלקוחה, מסתכלת עלינו ובאה איתנו במגע, היא לא תגיד לעצמה בבלון, במחשבה הפנימית, תראו, זאת היא חלשה, היא לא בשבילי. עכשיו תראו, בטח אתם כבר נתקלתם בהרבה מאוד אנשי מקצוע חלשים. יש היום באמת ערב רב של אנשי מקצוע בכל תחום. ויש תותחים ויש חלשים. והלקוחות שלנו לא פרייריות. הן יודעות בדיוק לוודא ולברר שאת נמצאת בקטגוריה של התותחים ולא של החלשים. ואם היא חושדת לרגע אחד שאת בקטגוריה של החלשים, היא באחת מוחקת אותך. או לא באה, או מבריזה, או גם אם היא באה, והאנרגיה, או מה שיצא אליה מאיתנו, בעצם כל הדבר הזה, הוא כל כך נמוך, היא בעצם עושה טיפול ובורחת, היא לא לעולם לא תסגור סדרה, היא לא לעולם לא תעשה טיפול המשך, וכו'. אם תחשבו רגע עליכם, שאתם מגיעים לתותח, לאיש מקצוע כמוני, כן? אתם בעצם אומרות לעצמכם, וואו, הוא איש מקצוע טוב, הוא יודע מה הוא אומר, הוא נחרץ, הוא עומד על שלו, הוא יודע, כי באמת אני יכול להגיד לכם לגבי העסק שלי ולגבי העבודה שאני עושה עם קוסמטיקאיות ועם בעלות עסק בכלל, אני יכול להגיד לכם שיש הרבה פיקפוק בהתחלה מצד חלק מהלקוחות שלי, ואני, בגלל שאני עומד על שלי מאוד מאוד חזק, ובגלל שאני מאוד מאוד נחרץ, ובגלל שיש לי כל כך הרבה תוצאות ואני יודע מי אני מנצח עם הנחרצות שלי והעוצמה, את הפיקפוק ואת החוסר אמון של הלקוחה מהצד השני, וגורם לה לבוא אחריי, ואז היא משתנה, והחיים שלה משתנים, ואז היא מתחילה לעשות כסף ולמכור ולשווק, ופתאום היא נהיית מותג, והעסק שלה משתנה, והיא אומרת לי, תשמע, אם לא אתה, אני לא הייתי עושה את זה לבד. אתה דחפת, אני באתי, אבל אתה דחפת אותי לעשות פעולה, שלא היה לי אומץ לעשות אותה קודם. זאת אומרת, מה הרעיון? נכון שאתם נשות מקצוע טובות, אבל זה לא מספיק. האנשים שבאים איתכם במגע, הם רוצים לקבל תחושה מההתחלה ועד הסוף שאתם תותחיות. מההתחלה ועד הסוף, הלקוחה רוצה להרגיש שעומדת מולה אלופת עולם. לא פחות מזה. היא לא יודעת מה התוצאות שלה, בעצם היא לא מטפלת אצלכם עדיין, או היא לא קונה את המוצרים שאת מוכרת, היא לא שם הרי. בין אם היא מתחילה ברשתות החברתיות, היא רוצה לראות את זה, ובין אם היא מדברת בטלפון, היא רוצה לראות את זה, ובין אם היא באה, היא רוצה לראות את זה. לאורך כל הדרך היא רוצה לראות ולהרגיש שעומדת מולה מישהי. עכשיו נחזור למנחוסה. אם את מסתובבת ביום יום שלך,
עם הגבות בחול והישונים בשלולית, כי את אין לך, כי אין לך זה, כי יש לך מינוס בבנק, כי החשבון בנק, כי אין לך לקוחות, כי את צריכה להיות שכירה וגם עצמאית, כי אין לך זה, כי את גרה בקומה שלישית, כי היה לך עניין עם בעלך, כי היה לך עניין עם הילדים, כי היה לך עם הבן זוג שלך, לא משנה לי. ובעצם את לא עושה עבודה מתמדת על הנושא הרגשי שלך, ואת לא מפתחת את העוצמות שלך, מה שקורה למעשה, זה שאת פוגמת במוצר שלך, וביכולת שלך להביא את הלקוחות הטובות שישארו אצלך לאורך שנים. היום אנשים מחפשים תותחיות, ואם את תסתובבי יום יום חבותה, שבא לך לישון, הלקוחה שתבוא איתך במגע תרצה לברוח ממך. היא לא תרצה לסגור איתך לעולם סדרה, ולא תרצה לעולם לקנות אצלך מוצרים, כי שומעים את הפיקפוק בטלפון, שומעים את החולשה, מרגישים אותה כשבאים איתך במגע, שומעים את זה בווידאו, ועל אחת כמה וכמה כשמגיעים ורואים אותנו פיזית. הם לא יכולים לחוש שאנחנו חלשות. הם צריכים לחוש עוצמה וקריזמה, וזה עכשיו, אני אעשה כוכבית ואני אגיד לכם, לא כולם זה רונן וייס, ולא כולם זה אנשים יודעים לצעוק. יש גם קריזמה שקטה, יש גם עוצמה שקטה, לא צריך לצעוק. לא צריך, אבל צריך להיות חזקה, אמיתית, בעלת אמונה, רצינית, אלופה, נינג'ה, וזה משהו שאני בנבחרת שלי, ובקורסים שלי, ובעבודה שאני עושה עם קוסמטיקאיות ועם בעלות עסק, אני מטפל בו ביום יום. למה? כי זה שאת יודעת לעשות, גם את יודעת לעשות שיווק, וגם את יודעת למכור, שזה גם דברים שצריך ללמוד אותם, נגיד, ולמדת אותם אצלי, ואת יודעת אלופה בשיווק ואלופה במחירות, עדיין, אם את מנחוסה, ואת עם הגבות בחול והישונים מסלולים, ואת מתחילה את הכל מהרצפה, אין שום סיכוי בעולם שילכו אחרייך. את לא יכולה להיות המנהיגה שהולכים אחריה. ולכן, המסר שלי אליכם היום צריך להיות, תעשו עבודה מאוד רצינית לגבי העניין הזה, ולגבי המקום שבו אתם תופסות את עצמכם, לגבי העסק שלכם ולגבי החיים שלכם. אז זה היה החיזוקית שלי להיום. לעשות עבודה מנטלית, מנטרה וכל הכלים שאני נותן. ולעשות עבודה עם עצמכם ולא לפתוח ימים ולא לעשות, כי מה שקורה שכשאני מנחוסה, אז אני לא עושה, ואני הרבה מאוד דברים שאני חייבת לעשות, אני לא עושה. אז זהו, אני הייתי רונן וייס, אני מודה לכם מאוד, ושיהיה לכם בהרבה מאוד בהצלחה, ותמשיכו להאזין לחיזוקיות הבאות, אני פה לענות על כל שאלה. יאללה ביי, תודה.